אני קוראים בערבית או בעברית? מה שאתה רוצה. תראה, בערבית קראו לי סובחי. סובחי. כן. אבל פה בישראל החלפתי את השם. כן, היום זה צבי. זה כמעט אותו שם, זה לא... כן. סובחי מה? לוי. סובחי לוי. נולדת מתי? נולדתי ב-41, חודש עשירי. איפה? בסוריה. איפה בסוריה? בסוריה יש כזה מקום, קוראים לו קמישלי. קמישלי. שזה על גבול טורקיה? גבול טורקיה, עיראק. אוקיי. ושם גדלנו. ועליתם באיזה שנה? עלינו ב-61. אוקיי. אז זה אנחנו עכשיו יודעים את המסגרת הזאת. כן. עכשיו בואו ננסה קצת להבין. תספר לי קצת על המשפחה שלך, מי היו ההורים שלך, מה זה קמישלי, מה זה המקום הזה? זה העיר, קמישלי זה עיר, אמרת גבול סוריה, עיראק, אבל זהו, כי גדלנו, הייתה קהילה קטנה מאוד, ממש קטנה, זה לא, כמה אלפים בודדים, לא יותר. והיה מאוד קשה, היה טוב בהתחלה, אבל אחר כך שהייתה מדינת ישראל, קמה מדינת ישראל. לא, נגיע לזה, אבל בואו נבין רגע על הקהילה. חייתם בתוך הקהילה ביחד? זה בכל, בעיר הקהילה הייתה מגובשת וכמעט סגורה, קרובים אחד לשני. כן. והכרנו אחד לשני. בוא נתחיל מההורים שלך. איך קראו להורים שלך? אמא קראו לה ג'מילי. ג'מילי. ואבא? חיים. חיים. ומאיפה ג'מילי הגיע? ההורים שלי באו מטורקיה. שניהם נולדו בטורקיה? שניהם נולדו בטורקיה, כן. הם הכירו בטורקיה? הכירו בטורקיה, אבל התחתנו בסוריה. אז תספר מה הסיפור שלהם. הסיפור שלהם היה ככה. ברגע שהיה את השואה הארמנית, והתחילו עם הארמנים, אז היהודים, כולם, לא רק הם, ברחו משם, מטורקיה, פחדו שיהרגו אותם גם. זה לא הייתה בעיה בכלל. אז היה הכי קרוב להגיע לסוריה. סוריה הייתה כמעט קמישלי, הייתה מגבול העיר, מגבול טורקיה, אולי 2 קילומטר, לא יותר מזה. והרבה אנשים יהודים באו כולם לעיר הזאת והשתקעו במקום, וזה היה שקט. בהתחלה היה שקט עד 48. הם הגיעו כבר ביחד, ברחו מטורקיה, או שהם... לא, הם לא, כל אחד בנפרד הם באו. ואז הם נפגשו, אבל הם מאותו מקום בטורקיה, או שכל אחד הגיע... כן, כן, מטורקיה קראו למקום הזה, לא יודע, עיר קרובה מאוד לעיר, זה 2 קילומטר, אמרתי לך. והשתקעו לאט לאט, הכירו. אז המסורת שאתה גדלת עליה היא מסורת טורקית בעצם? לא, בכלל לא דיברנו. עד היום אני לא מדבר טורקית. כן. אפילו מילה לא. אז הם נפגשו בקמישלי? והתחתנו. עם ההורים שלהם היו איתם, או שכל אחד היה לבד? לא, היו הורים שלהם איתם, בטח. אז הם עשו שידוך כזה? איך זה עבד? שידוך. הכל היה שידוך. איך אבא פגש את אמא? זה בדיוק אני לא יודע, כי לא ספרו לי אף פעם. בכל זאת, אמרתי לך, כי קמישלי עיר קטנה. כן. אין הרבה, במיוחד שנולדה העיר הייתה קטנה מאוד. לא היו קצת מוסלמים, קצת כורדים ויהודים. אז הם מגיעים לקמישלי והם מתחתנים, והם גרים בתוך רחוב של יהודים, או... ברחוב של יהודים, כל היהודים היו מגובשים, אמרתי לך, זה היה קבוצה קטנה, לא הרבה, אולי 2,000, 3,000, לא יותר אפילו.
ואחד הכיר את אחד השני, זה לא דבר גדול. ואז התחתנו. כמה ילדים נולדו להם? אנחנו 2 אחים ו6 בנות. 2 בנים? 6 בנות. 6 בנות. אתה איזה מספר? אני אחד. אתה הבכור? אני הגדול, הכי גדול. אז אתה יליד 41. כן. מה אתה זוכר לספר לנו על הבית שלכם, על הרחוב שלכם? איזה בית זה היה? בית מודרני? בית... לא, איפה, עד היום הם מודרניים שם. כולם זה, הבנייה, כל אחד בונה איפה שנוח לו, איפה שטוב. כי זה לא היו למכור אדמות במיליונים, במיליארדים. זה לא היה, כל אחד מצא לו איזה פינה, התחיל לבנות. במה לבנות? זה לא בלוקים, זה פשוט, הבלוקים היו אדמה וקש. חמר כזה. כן, חימר כזה. בנו אחד על השני והקימו חדר פה, חדר שם, חדר זה מין חצר. היה חצר ובנו חצר, בתוך החצר הקימו כמה בתים. וכל אחד גר איפה חצר היה שנוח. מרכזית כזאת. מרכזית כזה. ובחצר הזאת שלכם כולם היו בתים של יהודים? כל השכנים? אצלנו כן. והחיים הייתה, נגיד, מבחינת מסורת ישראל, החגים? לא, אנחנו הקפדנו על הכל. על השבת, על המסורת, על האסור, על החמץ, על הכל. אפילו סיגריות, חס וחלילה, אם מישהו היה ביום שבת, מעשן סיגריה. אז היו מחרימים אותו. בואו ננסה להיזכר בערב שבת בקמישלי. איך מתארגנים? קודם כל הולכים לבית הכנסת. היה לנו בית הכנסת. איפה הוא היה? בתוך העיר, קרוב מאוד לעדה. כן. אז היינו הולכים כמעט כולם, ממש כולם. גם אמא והאחיות? לא, רק גברים. 2 מילים אני... חכי רגע. תכף. זה רק הגברים, נשים לא היו הולכים, אף פעם לא הלכו. אז הלכת עם אבא? כשהייתי קטן הלכתי עם אבא, בטח. אהבת ללכת לבית הכנסת? דווקא לא. מה היה שם? למה לא? לא אהבתי את התורה, לא אהבתי את ההרגלים, לא אהבתי את כל תנסה להסביר מה לא אהבת. לא אהבתי, אני יודע לקרוא עד היום, אהבתי אותה, אני מכיר אותו, אבל לא אהבתי. למה? הלכת לחדר או משהו? לא, זה חצר גדול אחד. כן. זה היה מורה אחד מבוגר, אז היה מלמד ילדים מהבוקר, משעה 8 בבוקר עד 12 בצהריים. מאיזה גיל? כל הגילים, כולנו היינו גולים ביחד. בגיל 7, 8, אז היינו הולכים. כן. וזה היינו לומדים שם עד הצהריים. בצהריים היינו הולכים הביתה. ומה למדו? אתה זוכר קצת מה למדת שם? למדו תורה, לא יותר. ולא אהבת את זה? לא אהבתי את זה. אני יודע, אבא שלי במקרה היה דתי, ואני לא אהבתי את מה שהוא רוצה, לא אהבתי את זה. אז איך הוא הגיב? בכלל. איך הוא הגיב על זה שלא אהבת? לא הייתה לו ברירה. ואז עזבתי והלכתי לבית ספר ערבית. רגע, לפני זה, אבל תכף, כשהיית קטן, אבא ניסה לקחת אותך וללמד אותך את כל הוא רצה ללמד את כל התורה, מה שכתוב בספרים. לא עניין אותך. לא עניין אותי בכלל, עד היום. מה אבא עשה? מה הוא עבד? הוא לא למד הרבה, הוא למד תורה. אז מה הוא עשה ביום-יום? הוא היה עובד אצל אנשים, פועל. היה עוזר להם, היה עוזרים לו, אז היו משלמים לו כמה שאפשר, וככה היינו חיים. אז הייתם חיים ככה ממה שהוא היה מביא? ממה שהוא היה מביא, היינו קטנים. ואמא? אמא לא עבדה, אף פעם לא עבדה. עם הילדים. כן. אז אתה גדל ואתה הולך ללמוד תורה, ומתי אתה מבין שאתה לא רוצה? לא רוצה, ואז אני הולך לבית ספר ערבית. ואז אני מתחיל ללמוד ערבית. למדתי 5 שנים. מאיזה גיל הלכת? מגיל 7. מגיל 7 כבר הלכת לבית ספר שלך? לבית ספר, כן. למדתי איזה 5 שנים. ואז, כי היה שם זה עם כסף. צריך לשלם. ואבא שלי לא היה לו עבודה, אז לא היה כסף.
אז הוא אומר לי, אתה יודע מה? כסף אין לתת לבית ספר, ואין ברירה, אתה חייב לעזוב. ואז באמת עזבתי. עזבתי ולא הייתה לי ברירה, שהלכתי ללמוד מקצוע. מה למדת? למדתי מקצוע תפירה. תפירה, גזירה, כל הדברים האלה. ואז למדתי שם עד היום, שאפילו פה בישראל, אני תפרתי ומכרנו הרבה דברים. אז תכף נגיע לתפירה. מגיל 12 בעצם עבדת? מ-12, כן. אם אתה זוכר בכל זאת, אני כן רוצה קצת להבין איך הבית התנהל. נגיד ערב שבת, אמא בישלה, הכינה ארוחת שישי. כן, בטח. אכלתם עם סבא וסבתא, עם הדודים, אבא היה, איך זה? לא, דווקא דודים אני לא ראיתי. זאת אומרת, סבא וסבתא אני לא ראיתי אותם. עד היום אני לא ראיתי. ואז היינו משפחה ביחד, היינו 6 בנות ו2 אחים. ואז ישבנו על שולחן אחד עגול ואכלנו. אם זה ארוחת ערב, שבת בבוקר שרים, תפילה. שרים שירי ישראל יהודים. החברים שלך שמרו יותר על המסורת או שגם לא עניין אותם? לא, כולם, כמעט אותו סיפור, כולם. כל משפחה לחוד, כל אחד הייתה לו את המסורת שלו מה למשל ערב פסח? ערב פסח היינו עושים בסדר. מחוץ לארץ היה 2 ערבים, ערב ועוד אחד. כן. ואז היינו עושים את זה בתוך בית, או שהיינו מתאספים מי שרוצה, מתחברים משפחות ביחד, ואז היינו עושים פסח ביחד. כמה משפחות ביחד? אולי 3, 4, 3. ונגיד מצות וכל הדברים האלה. הכל היה מצות, לא כאלה מצות. המצות היו בגודל של טלוויזיה. שאתם הכנתם? כן, הכנו את זה בבית. יהודים. מאיפה הם מביאים קמח? קונים קמח היה. קמח של מצות? תראה, בסוריה לא היה חסר אוכל. לא, אבל קמח כשר למצות נגיד? היו מנפים אותו, אני יודע, יש כל מיני עבודה של נשים. ואז מכינים אותו לערב פסח, ובערב פסח, לפני שבוע, שבועיים לפני הפסח, היו עושים מצות. אבל איזה מצות? ממש בגודל טלוויזיה. כזה גדול. ואז כשהיו שוברים ואוכלים עם כל מיני דברים, יש מה שאפשר. אבל באמת, בסוריה לא היה חסר אוכל. כל מה שקשור נגיד בבשר, בשחיטה, היה לכם שוחט? כן, היה שוחט ממש מיוחד. היה שוחט במיוחד ולבד, לא היה מישהו אחר איתו. איך קראו לו? קראו לו מעלם ברוך. מעלם ברוך? כן. שאיפה הוא גר? הוא מת שם בסוריה, לא בעולם. אבל הוא היה שכן שלכם? הוא היה גר ליד? לא, בשכונה. והיו באים, הוא היה בא לשחוט בבית או ש... ושוחט בבית. אז אתה קונה את תרנגולות, אפילו פרות, הכל זה היה שוחט בבית. אתה זוכר את זה? זה היה איזה טקס? זוכר את זה טוב מאוד. כי מה? למה? כי בגלל הייתי יושב על ידו. אני רואה, עם כל המשפחה היו מתאספים, רואים איך שהוא שוחט. איך הוא שוחט, איך הוא מנקה אותם, איך הוא מוציא את הדברים לא טובים, אם זה באמת לא צריך. היה ממש בן אדם מעולה. זאת אומרת, היה שומר על כשרות ב100%. לאמא זה היה חשוב, היא הקפידה על זה? לכולם היה חשוב. לאבא, לאמא, במיוחד לאבא, כי הוא היה יותר דתי. אמא לא כל כך הייתה דתייה. אז מה זה אומר שאמא לא כל כך הייתה דתייה? זאת אומרת, לא הלכה לבית הכנסת, או אני יודע, לכסות פנים. היא לא הלכה עם... לא, כמו שפה בישראל שמים תרבוש כזה. פה היה משהו חדש. כן. שמים תרבוש כזה, והיא לא שמו, לא, היו הולכים, מכסים את הראש, אבל לא יותר מזה. איזה אישה היא הייתה? תספר עליה רגע. מאוד חמודה, נחמדה מאוד. והייתה יודעת לגדל ילדים, וזה
זו הייתה העבודה שלה. כשאמרת לה שאתה לא רוצה יותר ללכת ללמוד, כשאתה רוצה ללכת ללמוד בבית ספר הערבי, איך היא הגיבה? לא דיברו, להפך. עודדו אותי שאני צריך ללמוד ערבית, כי היינו במדינה ערבית. אז אתה הולך ומוצא פרנסה בתפירה, ומביא כסף הביתה? ברור, איזו שאלה. מביא את הכסף למי? כסף קטן, מביא להורים. למי אני אתן? ומה עם האחים שלך? האחים שלי היו קטנים, כי אני הייתי הכי גדול. ואחריך כמה הפרש? הכי יותר קטן ממני ב10 שנים. כן. זה היה מאוד קטן. והבנות לא עבדו בכלל. אף אחד לא עבד, כי היו מפחדים ללכת אפילו ללמוד בבית ספר ערבית, בגלל לא להתערב עם הגויים. מה עוד היה מיוחד מבחינת הקהילה שלי? קהילה זה מה שהיה. יום כיפור, ראש השנה. כיפור, הכל, ראש השנה, הכל ב100%. היינו עושים ממש חס וחלילה מישהו יום שבת יעשן סיגריה, אוי ואבוי לו. מה זה אומר? זאת אומרת, היו מחרימים אותו. מי מחרים אותו? העדה. מי יחרים? היה רב של הקהילה? היה רב, היה שוחט. מי זה הרב? קראו לו מעלם ברוך אחד, והשני לא זוכר את השם שלו בדיוק. ממש הרבה שנים עבר וזה ממש... אבל איך ידעת שמישהו מעשן? מה אכפת להם? ראו אותם. מישהו שין על אחד שמעשן הלשינו עליו. אפילו הגויים. הלשינו עליו זה פלוני אלמוני מעשן. ואז היו מזהירים אותו. אם אתה מעשן, אתה לא נכנס לעדה ואתה לא בא לבית הכנסת. זהו, ככה זה הולך. מה היה האוכל המיוחד של שבת? היו חמין בערב שבת. שהיו עושים... חמין. חמין בבית? חמין בבית, בתוך הבית, כל אחד בבית שלו. היה מטבח כבר בתוך הבית? לא, אפשר להגיד מטבח כמו פואר, כמו פה. בטוח שלא היה. מה שהיה זה, היה חדר מיוחד, והיו כמה אבנים ברצפה. מדליקים אש, ואז היו שמים את הסיר. שמים אותו ועד הבוקר. אז לא היו מחביאים לא כלום. עד הבוקר היה מתבשל, דווקא היה טוב. הלוואי והיום. מה היה בו מיוחד? היה בישול. הבישול היה טוב, הכל היה בסדר. וכן. אתה עובד בתפירה, נכון? כן. כמה זמן, כמה שנים? הרבה שנים. אפילו עד לפני 10 שנים פה בישראל. אוקיי. אז אתה גודל, ומתי אתה מכיר את שמחה? אבל אנחנו הכרנו בסוריה. כן. הבאנו עם 2 ילדים פה. אז בוא תספר לנו איך פגשת אותו. נו, זה העוזי הראשון, זה שבא. רגע, אבל איך פגשת? שמחה נערה צעירה, איך... אמרת, זה העדה שהייתה מלוכדת בכמה רחובות, ומכירים, זה לא הייתה בעיה. בוא נספר בכל זאת איך החלטת דווקא אותה. לא, הייתה לי איזו דודה שהכירה אותה, ועשתה שידוך בינינו. בן כמה היית? בן 18. ובשמחה בת כמה? באותו דבר. מתי ראית אותה פעם ראשונה? היינו רואים אותה כל יום. תספר לי על המפגש הראשון עם שמחה. לא, רק לא דיברנו ביחד אף פעם, אבל הכרנו בפנים, ראינו אחד את השני. וככה זה נוצר קשר, זה לא... המשפחה גם שלה שומרת מסורת? גם כולם, כל היהודים שהיו בעיר הזאת בסוריה, כולם, אין אף אחד, לא היה... אבל אתה כבר צעיר ופחות בעניין של... נכון. אני הייתי קצת מורד. וזה לא הפריע להגיד להורים שלה? לא, בכלל לא. כי הרבה בחורים ובחורות לא היו. אז במקום שיברחו לבוא לישראל או להתאסלם או כל מיני דברים כאלו, אז אנחנו התחתנו, אמרנו יאללה, זהו, במקום ללכת לכל מיני סיפורים, עדיף להתחתן ולהביא ילדים, ואחר כך לבוא לישראל. לישראל זה הייתה בחשבון בכלל.
כשאתה היית בן 18, למה ישראל לא הייתה בחשבון דרך אגב? כי לא יכולנו לצאת. רציתם לצאת? בטח, איזו שאלה. אתה, כשקמה מדינת ישראל, היית בן 7, נכון? משהו כזה, כן. אתה זוכר את זה, את 48? לא. דיברו על ישראל בבית? דיברו על ישראל שהייתה ישראל קיימת, כן. אבל לפני כן לא. מבחינת החיים עם הערבים בסוריה, והמשמעות של מדינת ישראל שקמה, הייתה לזה משמעות שהשפיעה על החיים שלכם? הרבה. מה? הרבה מאוד, ואז הערבים שנאו את היהודים, ופרנסה הייתה בדוחק, ואנשים, הערבים לא אהבו אותנו בגלל שאנחנו יהודים. כאלו שאנחנו שייכים לפה. איפה הרגשתם את זה? הרגשנו בתוך הדיבורים. אתה יוצא מסתובב בעיר, אתה מרגיש את זה? בטוח, כן. תספר לנו. היו כאלה שלא רצו לדבר איתנו, בגלל שאנחנו יודעים, ויש כאלו כן אהבו אותנו. אז עבדנו ביחד, אכלנו, עשינו הכל ביחד, בתוך ערבים, אבל לא כולם. חלק כן, חלק לא. כשאתה עבדת עם ערבים? רק עם ערבים. רק עם ערבים, הייתי עושה להם גלביות, כל מיני דברים כאלה. ואיך היו היחסים שלך איתם? היו בסדר. זאת אומרת, אתה אומר, מצד אחד, באווירה הכללית, ידעת שלא אוהבים יהודים, אבל ביום יום שלך לא הרגשת. ביום יום זה לא הייתי עובד עם הקהילה העירונית. אז היו ביום הבדואים. הבדואים, הכורדים, כל האלו באים לעיר להסתייד, לקנות דברים. ואז היו קונים להם דברים במטר. והיו צריכים למדוד להם ולתפור להם ולקבל כסף. זה היה ככה. לא היו בעיות כאלה. התחתנתם כשהייתם בני 18, אם אני עושה חשבון, זה שנת 49. לא, 59. כן, משהו כזה. ואז מתי נולד עוזי? לא, התחתנו ב-57. אוקיי. הוא נולד ב-59. עוזי נולד ב-59 ואחריו? חיים, קראו לו. וזה עוד היה שמה. אחרי שנתיים. ואז מה? ההורים שלך עדיין היו שם. כן. ההורים עדיין היו בחיים. למה אתם בעצם עוזבים? מה קרה ב-61 שאתם... שבאנו לפה? כן. זה היה מצב קשה פה. פה או שם? פה. לא, אבל למה עזבתם? תספר רגע, למה טוב, אתם... זה... המצב שהיה במדינה כבר לא אהבו אותנו, כמו שאומרת, הערבים, ולא הייתה לנו ברירה, היו מבריחים ערבים, כורדים, כל מיני סוגים כאלה, בשביל כסף. ואז היו מבריחים יהודים. כן. משפחות. היו אומרים, אתה רוצה לברוח, צריך לשלם, אנחנו ניקח אותך לטורקיה. ואז היו עוזבים אותנו בטורקיה וחוזרים לסוריה. אז איך זה היה? באו אליך יום אחד? לא, אנחנו הכרנו את האנשים של מבריחים. אני לא הייתי הראשון. היו הרבה אנשים לפניי שברחו. יש כאלו שתפסו אותם על הגבול, ואז שמו אותם בדמשק, קראו לזה, אולי שמעתם מה זה, בית סוהר, מה זה? זה היה קשה מאוד. עינויים, קשים, סורים, מה אפשר להגיד, ערבים. ואז יש כאלו הצליחו לברוח, אנחנו הצלחנו לברוח. במקרה שהיה חורף. אנחנו זה אתה ושמחה והילדים או... והילדים, שני ילדים. ההורים? ילד אחד היה, לא. ההורים שלי באו עם פספורט. לפני או אחרי? חודש לפניי. הם כבר היו פה. היו כאן. כן. וההורים של שמחה? לא, הם נשארו שם. לא רצו לבוא לארץ. במקרה ההורים שלה היו פה בארץ. ושהיו זמן שהיו פה, אז לא היה אוכל, לא היה כלום, לא היה שום דבר. ואז אמרו, אין אוכל, אין כלום, אין מה לחיות שם, אנחנו נשארים בסוריה.
ובאו, חזרו לסוריה. סבא שלי, אבא של אמא שלי היה גם פה. וחזר לארץ, לסוריה, ונשאר. אחר כך שבאנו הוא גם בא. הוא לא התעקש להישאר שם. ואז ההורים שלהם נשארו שם. אז אתם יוצרים קשר עם המבריחים. משלמים להם כסף ובאים, מבריחים אותנו לטורקיה. דרך טורקיה היינו עוזבים אותנו שם. איך זה? באוטו? ברכב? לא, באוטו. באוטו מגיעים לגבול, אחרי הגבול עוזבים אותנו, ואז תסתדרו לבד. ואז מה עשיתם? תסתדרו לבד, היה עוד אנשים אחריהם. ואז היו לוקחים אותנו ומעביר אותנו את הגבול. לטורקיה? לטורקיה. ואז מטורקיה? מטורקיה לישראל. מה, בטיסה? לא, באנו באוניית מרמרה. אז היו הרבה אוניות מרמרה. ואז היה לנו ילד קטן שחיים, לא זה, יותר קטן ממנו, בדרך התחיל לבכות. ואז המבריחים אומרים לו, זה לא טוב, צריך להשתיק אותו. איך להשתיק אותו? אנחנו לא יודעים. אמרתי לאמא שלו, אולי תראי איך תוכלי להשתיק אותו. או במקרה שתק. שתק עד כל הדרך. ואז העבירו אותנו, אני יודע, כל הערים בטורקיה, והגענו עד, לא זוכר את השמות, לא באיסטנבול. היה עיר שהייתה שייכת לסוריה, ולקחו את הערבים. לקחו את הטורקים. אוקיי, לא חשוב. לא משנה. התעכבתם שם? התעכבנו שבוע ימים. היה את הסוכנות היהודית, אז התחילו לשלם לנו כסף בשביל לחיות, כי לא היה לנו. ואז משם תוך כמה זמן הגעתם לפה? תוך שבוע הגענו, כבר היינו פה, עלינו לאונייה מרמרה, הגענו פה לישראל, ופה בישראל, בחיפה. איפה? והיה לי פה דוד, שהוא היה עם סבא שלי לפני כן. ואז אמר לי, התחלנו לדבר וזהו, מה אתה עושה, מה אתה עובד, מה זה? אמרתי לו, אני לא עובד. יש לי מקצוע כזה וזה. אומר לי, אתה לא עובד בשום מקצוע. אתה בא איתי, איפה אני אבוא אותך? תבוא לנמל, נמל חיפה. שם יש עבודה, ואני אסדר לך. ואז באמת אני הלכתי יום הראשון, יום שני. היה איזה מנהלים שם, אז היו התחילים אתה בתור ילד, הייתי בן 21, אני יודע. התחילו לבדוק שרירים, אתה מתאים, לא מתאים, אני יודע. בכל זאת בקיצור קיבלו אותי ועבדתי 20 שנה. איפה גרתם? גרתי קודם כל בחיפה. גרתי בחיפה 30 שנה. איפה בחיפה? בחיפה בהדר. הייתי אפילו ברחוב החשמל, אם אתה יודע איפה זה. אחר כך הייתי בשער עלייה. אני בישראל פה החלפתי 7 בתים. מבית לבית לבית. עד שהגעתי לכאן. אז עבדת בנמל? כן. וההורים שלך איפה היו? ההורים שלי גרו משער עלייה. היה להם בית משלהם קנו, והיו גרים בשער עלייה. ואבא המשיך שם לשמור מסורת? כן, היה הולך למחנה דוד, קראו לזה. היו קצת מהעדה הסורית. הוא לא ידע איך ללכת עם אחרים, כי פשוט לא הבין מישהו אחר. בעברית הוא לא ידע כלום הרבה. בן כמה הוא היה? בן, אני יודע, 60. הוא היה קצת מבוגר. מבוגר, כן. ואז הלך להתפלל, היה הולך ברגל משער עלייה למחנה דוד, קראו לזה, זה מין רבע שעה הליכה. אפילו היה מבוגר, היה הולך רק בבוקר, בערב לא היה הולך. ואתם?
אני לא הלכתי לשום בית ספר. לא עניין אותך. לא מעניין אותי כלום, אצלי זה היה בית, עבודה, עבודה, בית, וזהו. אז עבדת בנמל 20 שנה? 20, 21. התפרנסתם מזה? זה היה... כן, בטח. היה מקום טוב? פרנסה, עבודה, הייתי מרוויח הרבה כסף. בנמל חיפה הרבה כסף. כל אחד בישראל היה מוכן לעבוד בנמל חיפה. היו הרבה סורים שבאו אחרינו, וראו שאני עובד במקום טוב, אז רצו להתקבל. במקרה לא התקבלו. מה העבודה? היה עבודת סבלות, היו לשלוח את הפרי הדר לחוץ לארץ, שהם באוניות, למלא את האוניות וכל מיני עבודות. זה צוות גדול, צוות של 10 אנשים, זה לא אחד. נולדו לכם עוד ילדים? נולדו לנו עוד בן ועוד 2 בנות. סך הכל 5 ילדים. 5 ילדים, כן. ולמה אמרה שמחה שהיה קשה פה בהתחלה? היה קשה כי באמת לא היה אוכל. אני הייתי עובד בנמל וכל שבוע היה מגיע לי לקבל בשר, 0.5 קילו בשר טחון. לא יותר. ואז מה הייתי עושה? אז הייתי עושה, היה קצת כסף, הייתי אחד שלא היה לו משפחה, אז היה מוכר את 0.5 קילו, אז הייתי קונה אותה. ואז היינו מסתדרים עם 1 קילו. זה היה פרנסה קשה מאוד. אבל פירות, ירקות, הכל היה. בשוק תלפיות הייתי גר ברחוב השומר, ועל יד השוק. מתי עברתם ליוקנעם? שנה 69. למה? 96, סליחה. למה? 96, כי נמאס לי מחיפה. פרשת מהנמל? פרשתי מהנמל, אני עבדתי בנמל, בבוקר ירדתי, גרתי על יד הים, ובערב שהיה לי זמן הייתי הולך לבת גלים. אהבתי את הים. ואז נמאס לי, אמרתי יאללה, אנחנו עזויים. מכרתי את הבית ובאתי לכאן. והמשכת לעבוד במשהו אחר? כן. פתחתי, קניתי חנות מהפיצויים, קניתי חנות, מכרתי שקדים, כל מיני פיסטוקים וכל הדברים האלו. הייתי בהדר ברחוב סירקין. ואז פרנסנו. עד שבאנו לפה, אני עזבתי אותה, אחר כך הקמנו מתפרה, אני ועוזי, ילד. עסקנו הרבה אנשים, עסקתי מעל 15 אנשים. איפה המתפרה? ברחוב סירקין. אוקיי. על יד שמה. ואז אני נמאסתי כבר לעבוד וזה, אמרתי יאללה, אני עוזב וזהו. באתי לפה, לא עבדתי שום דבר. ואז יצאתי לפנסיה, כמעט 19 שנה. עכשיו אתה בפנסיה? אז בפנסיה. שאתה בסדר, אתה חי מהפנסיה. חי מהפנסיה. אין חסכונות, אין כלום, אין שום דבר. ועוזי גר פה איתכם? עוזי גר פה, כן, ביוקנעם, היחידי. והילדים? הילדים, אחד עובד בתל אביב, נהג אוטובוס, וכל יום ממוצקין נוסע עד לתל אביב, עובד בדן. כבר יותר הפעם עבד באיזה 10 שנים באגד. והבנות מה? אחר כך בנות, יש לי בן אחד ובת גרים באמריקה. הם נסעו, עזבו פה והלכו לאמריקה. הבן יש לו 2 ילדים, הוא נשוי עם 2 ילדים, עם אישה אמריקאית, הם באים פה לפעמים, באים להתארח פה, והבת הייתה פה נשואה, אבל עזבה. עכשיו היא גרה שם לבד. תגיד, מה הדבר שחשוב לך שהילדים שלך ידעו, שיזכרו, שיהיה להם... הם יודעים את הכל עלינו, הכל. הנכדים, מה אתה רוצה
מה חשוב לך מבחינת מסורת שהם יכירו, הסיפור של... הם מכירים את כל הסיפור שלנו, הם מכירים. יודעים, אנחנו סיפרנו לא פעם. סיפרנו את הכל והם קלטו את זה בטוח. או האמריקאים כבר בטוח שכחו את זה. הישראלים לא, הישראלים פה. יש לי נכד אחד, הוא מנהל עבודה בטכנולוגיה. הוא עובד, מתפרנס יפה, ילד גדול, היה תמונה גדולה שלו. קשה לכם עם זה שהם באמריקה? לא, לא קשה בכלל, מדברים. מדי פעם טלפונים, מדברים, לא חסר טלפונים בשביל לדבר. כל שבת הבת מתקשרת, ב-12:30 מתקשרת לאמא לאבא. וחיים שם עובדים. עוד משהו שאתה רוצה להגיד לנכדים לפני שאנחנו נפרדים, מה חשוב בחיים, משהו שסבא רוצה להגיד לנכדים שלו? את האמת, אני אוהב לסדר את הנכדים. יש לי נכד אחד שהוא עכשיו גמר את הצבא, הוא היה שוטר, סוהר, והוא רצה לחתום קבע, והוא לא חתם, אני יודע, כנראה לא החתימו אותו, לא יודע מה קרה, עד עכשיו כבר חודש ימים הוא מובטל. אמר, רציתי להביא אותו לפה שיבוא, מה לא, ללמד אותו לפחות יהיה נהג אגד. להשקיע עליו שיהיה. נראה שככה זה מה שיהיה. כן, כן. וילדים באמריקה מסודרים. אחד, הבת היא מורה, והבן הוא רוצה להיות שחקן קולנוע.